שם כל ישראל אנחנו באים כאן מצוות עשה של לימוד תורה, כמו שכתוב, הגית בו יומם ולילה לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בורנו, וינום אדוני אלוהינו אלינו, מה עשינו, יהי רצון פלח, לא יודע, שלא נקשה בדבר אחר ולא נסמוך, ולא נאמר על תמי טהור, ולא על מותר אסור, ולא על אסור מותר ולא כשר. גל עיניי. זהו, נגמר כל החוברות? גל עיניי והביט, אני אפלא אותו, ירוב כמטרה לקחי תיזל, צור, תודה, ברוך אתה, אדוני, למדני חוקיך חוקיך. שיר המעלות אין לב לחוק, כל עבדי אדוני, העומדים בבית אדוני, היום יום? חמישי בשבת קודש. יא ביי, יא ביי, ביי. למה לא עובד? לא נכנס לעבודה. פרשת? זה הולך יום חמישי. אז אנחנו יום חמישי בשבת קודש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אך יופי, להצלחת עם ישראל, רפואה שלמה. חיים בנימין בן זלפה, חיים בנימין בן זלפה, ולילול נשמת אליהו בן יקוט בן חיית, לא? בא יומה מתעתר כהנה ביתרין אלאין. יום הכיפורים מתעתר הכהן. בקבלה מסבירים שבין בורא עולם לבין ההנהגה שלנו יש הנהגה של כתר, והכתר הזה יש לו 10 ספירות. הכתר של הכתר זה ביום הכיפורים, ואכן כולם קוראים ומשתחווים, כן, כמו שאנחנו נראה בעזרת השם. איך אנחנו אומרים שמה? כן? אני אתפוס את הסידור בידיים. הנה, בא יניב, מה אתם רוצים? והכהנים והעם העומדים בעזרה, כשהיו שומעים שם המפורש, תגיד ששומעים שם השם, שם המפורש, מפורש גימטריה כתר, 620, יוצא מפי כהן גדול בקדושה ותרה, היו קוראים ומשתחווים. זאת אומרת, זה היה אוטומטית הם קוראים. זה לא שאתה, זאת אומרת, זה כמו שאדם מקבל מכת חשמל. ואז הוא נעלם, זה מה היה שהיה קורה ביום הכיפורים, שהיה יוצא השם מהפה של הכהן הגדול. לא שהכהן הגדול מוציא, השכינה, מלכות אין סוף, מתגלה דרך הפה של הכהן הגדול. זה הסוד של לפני השם תיתאו. לכן היו קוראים ומשתחווים, נופלים על פניהם. מה זה נופלים על פניהם? למה נופלים על הפנים? מה זה נופלים על פניהם? אלא כל החטאים של האדם, אבינו מלכנו חטאנו לפניך. אחזירנו בתשובה שלמה לפניך. זאת אומרת, אותם פנים שבן אדם איתם עשה עבירה, כן? זה הכוונה, נופלים על פניהם. הכוונה, אותם פנים, כמו שכתוב, לא היו לה עוד. אצל חנה. ואז היו אומרים כולם, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, והוא מתכוון וגומר, ואתה בטובך מעורר חמך וסולח לאיש חסידיך, ואומר להם תתארו, וחוץ אוטוטו נעבור על הכל בעזרת השם. אז אחרי תראה איך זה בא לך בדיוק, ואילך הכל העבודה של יום הכיפורים. אז באי יומה, מתעתר כענה באיתרין, אילאין, והוא קיים בין אלי ותתאה, והכהן עומד בין העליונים ותחתו, מחפר עליה ועל ביתה. זה הוידור הראשון, עליו ועל ביתו. הוידור השני, עליו ועל אחיו הכהנים. הוידור השלישי, עליו ועל בני ישראל. אתה משהו מיוחד, אמנון, כל הכבוד. משהו. הוא מחפר עליה ועל ביתה ועל כהנה ועל מקדשה ועל ישראל כולו. תנה, בשתה דה בדמה דפה,
מכוון ברשת המאמנותה, ועדי באצבעי. כן? יש שם את השמונה עזאות. עזאה הראשונה היא נקראת ואחת. עזאה אחת, הראשונה, זה שהיד שלו עקף כלפי מטה, והוא עושה ככה. שם את האצבע בדם של פר, ועושה ככה. אחת. ואחר כך שבע, אחת ואחת. אחת ושתיים. וכל פעם מכניס את היד ועושה. ואדם שנשאר, הוא מנקה אותם בכלי. בשעה את היד בדמה דפר, מכוון ברשע דמנותה. כן? ברשע דמנותה. מה זה רשע דמנותה? כן? זה ספירת הבינה. כי בשם אנחנו מגיעים. מגיעים גם הרבה יותר גבוה. כמה דכתיב, ויזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת. זאת אומרת, יש שתי עזות. יש זה על הכפורת, כן? על הכפורת, שזה איפה שהקרובים, ויש על הפרוכת מבחוץ. יש בקודש ובקודש הקודשים. כמה עזאות סך הכל עושים? 47. לא 47. 43. רמז, גם עבדך נזהר בהם. גם זה 43. איך זה 43? זה הולך 8 מדם הפר, 8 מדם הסעיר, בפנים, קודש הקודשים. עוד 8 ועוד 8 מדם הפר ודם הסעיר על הפרוכת. אחר כך עוד 4 על קרנות המזבח הפנימי ו7 על המזבח עצמו. אז 8 כפול 4 כמה זה? 32. ועוד 4? 36. ועוד 7? 43. גם עבדך נזהר בהם. זה כל ההזעות שיש ביום הכיפורים. מה? זה כל ההזעות, 43. וכל אחת מעכבת. אם חיסר אחת, אין יום הכיפורים. לבד, סולו. לכן משווים, כל העבודות יום הכיפורים זה רק בכהן הגדול, רק הוא עושה את הכל. הוא שוחט, הוא מקבל את הדם, כי יש 4 עבודות. מהשחיטה, יש שחיטה, קבלת הדם, הולכה וזריקה. מה? אז תלמד, תבין. תבוא, תשב, תלמד, אתה תדע. איך? הוא מתחיל לשחוט וגומר, ומישהו אחר גומר את השחיטה. הוא מתחיל ומישהו אחר גומר, ומיד לוקח כלי לקבל את הדם שיוצא מהשחיטה. אתה רוצה להיות כהן גדול? מה? נו, אז מה? תלמד. עוד הפעם, צריך לשבת ללמוד מתוק. זה לא סתם אנחנו הולכים ללמוד היום, עבודת יום הכיפורים, להבין איך כל מה שקורה שם. למה? זה אחד הדברים הכי חשובים שאדם צריך להתכונן ליום הכיפורים. לכן עושים את זה בתפילת מוסף, זה אתה כאילו, אתה צריך לראות בסרט את הכל שם, להבין כל מה שקורה. מה? זה המשמעות הכי גדולה. זה יום הכיפורים. מה שאתה נופל, זה יום הכיפורים. זה נקרא לפני השם. טוב. ועדי באצבעי כמה דכתיב ויזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת. ואיך יביד? בשים בקפתה. עכשיו שואל הזוהר, איך הוא עושה? כן? ואיך עשה? טבל בדם, לכן מה זה האצבע? אצבע אלוקים. כמו שאמרתי לכם, המילה אצבע זה ראשי תיבות. אור, צבע, בהירות ועוצמה. המילה אצבע אלוקים זה אצבע, זה אותיות אב, אב וצדיק א'. צדיק א' זה איחוד, זה נקרא הוויה הדנות. אבל שבא איחוד, יורד את הטיפה, שהיא נקראת אב. זה נקרא אצבע אלוקים. לכן, אומר לך כאן, ויזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת, ואיך רבית בשים בקפתה דאצבעי, ועדי כמצליף ותספין באצבעה, לסתרי כפורתה. ועדי והתכוון בשערי לממנה, והוא סופר את ההזעות שלו, אחת דקליל כולה, כי היא הבינה, היא הראשונה. לכן הראשונה, הוא עושה אותה ככה. זה האחת, כלפי הכפורת, ואחר כך השבע זה ככה. כן? שמונה. אחת למעלה, היא כנגד הבינה, שהיא כוללת את כל השבע התחתונים של למטה. זה ישר הרב שלי? מה לא? איך אתה אומר ככה? זה הכל ישר, הכל פלא. תשמע, אתה מהזווית הזאת, הוא מהזווית הזאת, כל אחד והזווית שלו. טוב. יא שמה אביונך, המחלים פניך, אבינו לבניך.
אל תשלה. דאצבע עבדי כמציב בצפין, הדבי התכוון בשאר לממנה, אחת, אחת ואחת, אחת בליחודה, אחת דקליל כולה, זה אחת שכלולה הכל, זה הבינה, הם הבנים, היא כוללת את כל השבע, שזה נקרא זה ונוק, אחת שפחה דקולה, אחת דקולה, ההדרן לקבלה, אחת רישה דקולה, לבטר, אחת ואחת, אחרי שהוא כלל את הכל כבר באחת, שהיא אחת היא לאימה, שהיא ספירת הבינה, היא האי ראשונה, אחר כך כולל עוד שבע, שם השבע של שם הוויה, והאי האחרונה שזה המלכות. לבטר אחת ואחת, דינון שרן כחדה, ברעותה, באחוותה, ולא מתפרשים לעלמין, והם לא מתפרשים, כן? בטר, דמתה לאי ואחת, די אימה דקולה, זאת אימה הילה, כן? מכאן שרי למימנה, בזיווגה, ומנה ואמר, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אחת וארבע, אחת וחמש, אחת ושש, אחת ושבע, בגין להמשכה, למה? כי הוא מושך מאימא שהיא אחת לכל השבע ספירות, כן? לחסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד מלכות, לכל השבע בחינות, הוא מושך מאחת שהיא האי ראשונה, היא הבינה, כן? לכן, אחת ושבע, בגין להמשכה ולנגדה, לאי אחת היא אימא, אימא היא לה, בדרגין ידיען, לכתרה, כי היא קשורה, האימא, זה האי ראשונה, היא קשורה ליוד, והיו יקדשו לכתר, זה כל החבד, אז אתה ממשיך את כל השפע מלמעלה, מהאינסוף, למטה, להמשכה נערין עמיקין, תראה מה אומר לך, אתה מושך אורות עליונים, לכנסת ישראל, לכן היא עולה למעלה הכי גבוה, כן, זה השכינה, ביום הכיפורים, יש רק פעם אחת בשנה, יש את היום הזה, אין עוד יום, שמתגלה ההרה הזאת של הכתר, זה נקרא הכתר שבכתר, לפני השם תתארו, כן, ככה לימד אותנו רבי אליהו, שמשמור אותו. כן, נערין עמיקין מהתראי ולכנסת ישראל. ועל דה, אם לא נצחק היום, מתי נצחק, תגיד לי? אה? רק תצחק, חביבי. אתה תצחק, תקבל את כל הישועות. להמשכה נערין עמיקין, תראה מה זה, להמשיך לכנסת ישראל. להמשיך נערות עמוקים, נהר יוצא מידן. להמשכה נערין עמיקין מהתראי ולכנסת ישראל ועלדה יום הדת נעורין נערין כחדה ולכן ביום הזה מעורים שתי אורות כחדה אמא הילה נערה לאמא תתה זה הסוד של גם למה אסור מה שנקרא תשמיש כי זה עולם שאתה במקום כזה גבוה זה משהו מבלבל אומר תרי נעורין נערין כחדה אמא הילה נערה לאמא תתה זה האי ראשונה תשובה הילה מהירה לאי הראשונה, יש תשובת התאה ועל דה כתיב, יום הכיפורים, תגיד יום הכפרה, מה זה כיפורים? כי צריך פה שתי כיפורים, כי זה שתי אורות מחפרים, גם האי ראשונה, שהיא הבינה היא האחת, וגם המלכות, שזה האי האחרונה, לכן זה כיפורים, פעמיים כפר, כי כל הסוד של מה זה כיפורים, כן, כיפור, פי ור, ויש לך, תיקח במילה כיפור, זה בלי עוד כותבים, פי רש, זה הפר, זה הפר דינים, וחבב, זה שם הוויה, שכם הוויה ממתק את כל הפר דינים, כי אתה עולה למקום שמעל שם הדנות, כי הדנות זה במלכות, פה אתה עולה לשם הוויה, אתה עולה למלכות של הכתר, של האינסוף, מתגלה ביום הזה, לכן זה נקרא כיפורי. טוב, זה רק ככה בא לך בתור הכנה. רבי אריה, לא ישנת הלילה, נכון? מתי הברית בסוף? נדחה, טוב. ארבל, בת רינת רחל. אנחנו איתך, תדע לך. איפה שאתה, אנחנו איתך. הילה דילה, לה נה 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 לה לה הילה, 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 לה לה הילה לה לה לי, לה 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 תפרש יוטט. כן. רגע, אני קצת דילקתי על החולים, מה אוכל, כל אחד ישאל את הרופא שלו, מה שצריך, אבל לזכור תמיד פיקוח נפש לפני הכל. כן, הרב.
איך היא יורדת? שנייה רגע, אני מדבר. מה? צריך לבדוק שמה... אני צריך לבדוק לך אם זה מהמיטה נספור, או מהמיטה או מהרצפה. ודאי. יכול להיות. איך אני מתייחס? יכול להיות שזה באמת בודקים מהמיטה, אבל אני צריך לבדוק את זה. מה? ודאי. ליל יום הכיפורים נוהגים שאומר שליח ציבור בישיבה של מעלה. בישיבה של מעלה. הרי אנחנו מתירים להתפלל עם העבריינים. אז בשלמה, אם אתה מתפלל בתל אביב, בצפון תל אביב, לא יודע, אז אולי יש שם עבריינים, אולי, לא יודע. אבל אם אתה מתפלל עם צדיקים, חסידים, כתוב לך על הראש, כתוב לך בישיבה, ישיבה של מצטיינים, ישיבה של צדיקים, איזה עבריינים? מי זה עבריינים שבדין של מעלה ובדין של מעלה צריכים להתיר להם להתפלל? כולם צדיקים גמורים, איזה עבריינים? כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהוא עבריין. אל תחפש עבריינים, מי זה עבריינים במניין? תחפש כאלה עם קקורים, כאלה עם קוקו. כן? זאת אומרת, כולנו, במה אתה עבריין? במה אתה עבריין? לא רק זה. אתה יכול להביא לי סידור הרב רגיל? תביא סידור אחד. כן. אז אומר הרב, שומר של הרצל ועכשיו אומר הגדול שבעיר, וצריך לצרף עוד שניים ואומרים בישיבה. חוזרים על זה שלוש פעמים. זהו, זהו, זה לא צריך יותר. כן? באבינו מלכנו, אתה אומר, החזרנו בשבילה... אם אמרת, אבינו מלכנו, קרא רוע גזר דיננו, אחר כך אבינו מחוק ברחמך רבים כל שטרי חובותינו. למה? זה לא חזרה אחד על השני? אמרת, קרא רוע גזר דיננו. ומנה מחלה מגזרנו, מחבר ופשענו מנגד איך, כותבים את זה? מה זה כל שיטרי חובותינו? זאת אומרת, יש המושג שעם ישראל ערבים זה לזה. על דברים שאתה יכלת, הרי כל הבידוי גם, על חטא שחטאנו לפניך באונס, על חטא שחטאנו לפניך, על חטא, על חטא, על חטא, הכל לפי א' ב'. אומר, בכל מה שיכלנו, תשאיר תמיד פה אחד שלי, בכל מה שיכלת למחות ולא מחית, שיכלת לקרב ולא קירבת, אז אתה נתפס על החטאים גם שלהם. לכן זה, אנחנו בזה נקראים עבריינים. זה פשיטה, זה עוד. לכן אין לו כיפורים נוהגים שאומר שליח ציבור ישיבה של מעלה, כן? הנה, להתיר את עבריינים מעבריינותם, והעבריין נקרא מי שעבר לגזרת הציבור. שמעת? או שעבר עבירה. זה נקרא עבריין. כן? או שהוא חי עם העבר שלו, הוא לא מבין שהקדוש ברוך הוא סלח לו. מלך מכל סלח, תשכח מהעבר, תקדם קדימה, סע. הוא מבואר לאל בסימן, דאם נידו, אין מצרפים אותו לכל דבר שבקדושה. ויכולים גם כן להתנות, להחמיר שלא להתפלל עמו בבית הכנסת, אף שיש שם עשרה. ושמה ייתנו על כן, ויכול להיות שיתנו על זה, ולכן אנחנו מתירים אותו, כדי שנוכל להתפלל עמהם. דכל תענית שאין בה מפושעי ישראל, אינו תענית. שאת אומר ב-11 סמני הקטורת והחלבונה שרחרה, ואם היא עם ה-10 סמני הקטורת היא ה-11. ואז אומרים כל נדרי. כל נדרי וכונמה וכונסה וכונחה וכונמה. בישיבה של מעלה, ברוך הבא רבי שמעון, אתה מוכן לקראת היום הגדול והאדיר של השנה? קח לך חוברת כזאת, קח רק ספר כזה היום. רק חוברת היום תיקח, זהו מה שאתה צריך. ונוהגים, הנה מנה קדמונים היה לומר מיום הכיפורים, רק לשמור על זה יפה יפה, תחזירו לי את זה נקי ומסודר. ולכן, מנה קדמונים היה לומר מיום הכיפורים שעבר עד יום הכיפורים הזה, והייתה כוונה להתיר הנדרים ושבועות שכבר נדרו ונשבעו בין... עבר על אחת מהם, ורבנו תם יקשה על זה, טוב, כל זה אין לנו, נמשיך הלאה, ואחר כך שחיינו.
ומברכים שהחיינו, זה הקידוש. כן? אחד הדברים, הפתיחות הכי חשובות, זה פתיחת כל נדרי. ומי שלא יכול, שיקח לפחות גם ספר תורה, מוצאים כמה ספרים, גם אם לא קנית, תיקח את הספר, תחבק אותו ותנשק אותו, עם הכוח של הידיים שלך. אה? כן? 7 פעמים, כנגד 7 אבלים. מה? אצלכם מרחו, אצלנו עדיין לא מוכן, אנחנו מוכרים אונליין. אחר כך יש גם כן הפטרת יונה, חשוב מאוד. והפתיחה של העבודה של יום הכיפורים במוסה, וההפטרה של יונה, והפתיחה של הנעילה. כמה שאדם יהיה קרוב לאחד, לא יתפלל מרחוק, אם הוא יכול להתקדב קדימה, שיהיה ליד. זה, אתה רוצה לקבל שפע גדול, תתקרב. אם אתה יכול, לא תמיד אפשר. ב', בליל יום הכיפורים אחרתו אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, בכל רם. למה? כי אנחנו במקום גבוה מאוד, אנחנו כבר בבינה עילה, אנחנו לא בעולם הזה. כשאתה פה בעולם הזה, אתה אומר בשושו, שאף אחד לא ישמע אותך, מה זה ברוך שם? אבל כשאתה בעולם הבא, אתה יכול להגיד בכל רם. ג', אם חל בשבת, אין. צריך להעמיד אחד לימין של לך ציבור ואחד לשמאל, לא. צריך להעמיד אחד לימין ואחד לשמאל. ד', דרך שמצינו אצל משה רבנו, עליו השלום, אהרון וחור, תמכו ידיו בזה ומזה. ועכשיו המנהג שעומדים אצל החזן, עד אחר ברכו, אם חל בשבת, או היי, יש שעומדים על רגליהם כל היום וכל הלילה, לדמות למלאכים. יש כאלה, היו כמה, אני יודע, מכיר אותם, כל יום הכיפורים היו עומדים על הרגליים. נוהגים ללון בבית הכנסת, ולומר שירות ותשבחות כל הלילה. כן? הזכות של התיקון. טוב לקצר בפיוטים ובסליחות שחרית כדי למהר בעניין שיתפלל מוסף. לכן את הוידוי הגדול אנחנו אומרים בלילה ולא ביום. כן? הוידוי הגדול של רבנו ניסים. כן? אומרים אותו בלילה, לא ביום. סדר קריאת התורה. מוצאים 2 ספרי תורה. בראשון קוראים 6. כן? בפרשת אחרמות, ויעש כאשר ציווה השם. ואם חל בשבת, אין לנו שבת. ב', מילה ביוקפרים, טוב, ודאי, תמיד אחרי התפילה מלאים. לא מלאים אף פעם, לא באמצע. מברכים על המילה בלא כוס, במוסף אומר שליח ציבור סדר העבודה. יפה. במוסף אומר שליח ציבור סדר העבודה, ד', כן? דעיקר העבודה של הכהן הגדול היה במוסף. לכך אנחנו אומרים גם כן, כדי לקיים ונשלמה פרים, שפתנו, כן? ונוהגים ליפול על פניהם כשאומרים בכהנים והעם, וגם עלינו בשבח. אבל שליח ציבור אסור לעקום ממקומו בשעת התפילה, כדי ליפול על פניו, ויש למחות ביד העושים כן. איך אצלכם השליח ציבור גם נופל על פניו? אה? אז הוא אומר, במוסף, כן, אגב ונוהגים, אתה יכול להביא לי כף החיים לראות את זה הרבים, ועם מרדכי, נראה מה אומר שם, על השליח ציבור, בסימן תפרש חף א', מחילה שאני מפריע לך, אבל רק אתה יכול לעזור לנו. לא, תפרש חף א', הלכה ד' עכשיו. במוסף אומר שליח ציבור סדר העבודה, ונוהגים ליפול פניהם, הכהנים והעם, וגם בלינו לשבח, אבל שליח ציבור אסור לעקור ממקומו בשעת התפילה, כי הוא עכשיו בתפילה, רק העם. זה מסתבר ככה, אבל בואו נראה מה אומר כף החיים. דעיקר עבודה של הכהן הגדול היה במוסף, ולכך אנחנו אומרים גם כן, כדי לקיים נשמה פרים סוותנו, ליפול על פניהם, דייש להשתתח, כן? הסבים על הרצפה משום שאסור לשטוח הפיו על הארץ. זאת אומרת, אנחנו שמים בגד, מגבת, תלית, שטיח, יש למחות, שהרי שנינו, אפילו נחש קרוב על הכבו, לא יפסיק. יש למחות בעד העושים, כן, אבל כבר פשט המנהג, שגם השליח ציבור עושה, כן. אתה רואה? אז הרמה אומר ככה, ואומר המשנה ברורה, לא, המנהג היום פשט, שגם שליח ציבור עושה, כן. ונראה, שהם סומכים, דהליכה לא מקרה הפסק. וכעת פשט המנהג, שנותנים עוד סטנדר לפניו, כן, ובעבודה מסלקין אותו, את הסטנדר, ואין עוקר רגליו. אז זה מחלוקת. בין הרמה, לא זוכר. כי אני תמיד מסתכל לכיוון השני, אז אני לא שמתי לב.
סדר הוידוי, חטאתי, אביתי, פשעתי. אנחנו נלמד את זה. יש לנו שלוש וידויים, עליו ועל ביתו, לכן מחפר, וחיפר בדו ובעד ביתו, זה אשתו, אחר כך אחיו הכהנים, ואחר כך עם ישראל. למה? כי יש לנו שלוש סוגים של אבונות. יש חטא, אבון, שזה מזיד, ופושע, לאחיס. ובכל אחד מהם יש את שלושת הדברים. זה נקרא, החטא, זה נקרא נפש, חטאתי, אביתי, נקרא רוח, פשעתי, נקרא נשמה. וכל אחד מהם כלול משלוש. זאת אומרת, יש נרן דנפש, חטאתי, אביתי, פשעתי דנפש, חטאתי, אביתי, פשעתי דרוח, חטאתי, אביתי, פשעתי. כפרנה לחטאים, לפשעים, ואנחנו נלמד את זה, איך עושים את זה, שזה מתקן. איך ממשיכים את האורות. סדר תפילת מנחה, מה אומר הרב? מה אומר? מצאת? מה? מה שנוהגים לקרוע כל הציבור על ברכיהם לקרקע ושמים פניהם על שטיח או הטלית, כשמגיע שליח ציבור לתיבות והכהנים והעם עומדים, עושים כן בארבע פעמים, והם שלוש פעמים בשלושת הוידויים, וברביעי אחר אמירת להשם חטאת. כל שלוש קריאות בוידוי, והשליח ציבור לא יזוז ממקומו, אלא ירכין פניו על התיבה עצמה. שמעת? יישר כוח. זה דעת חכם בן ציון. זאת אומרת, מרן לא דיבר על זה. מרן רק אמר, כן, במוסף שלך ציבור סדר העבודה. הרמה אומר את זה, שלא יזוז. כן? אבל המשנה ברורה אומר, שיום המנהג שכן. כי זה מסתברא מילתא, כי השליח ציבור באמצע תפילה. הוא בתפילה. ירקין את הראש. זה צריך לשטוח הסבין, להפסיק ביניהם לרצפה, לפי שנופלים פניהם. ואתם יש עוד אף שהם רצפת אבנים. טוב. אין בשוט הריבה, שבמה שראיתי שאתה מקרוב, עניין רע ומרו, שבצום כיפור מתלת, הנה. עיין בשוט הריבש, במה שראיתי שם, אתה מקרוב עניין רע ומר, שבצום יום הכיפורים, בתפילת מוסף, שליח ציבור חוזר תפילתו, ובאמצע התפילה אומר סדר העבודה, וכשמגיע אל הכהנים והעם, שיהיו שומעים השם מפורש, יוצא מפי כהן גדול, שליח ציבור עוקר את רגליו, ויוריד מן התיבה, ובעד לפני ההיכל, ושם משתתח ונופל על פניו. וזה נראה בעיניך מנהג בורות, ששליח ציבור יעקור את רגליו באמצע תפילה. שרי שנינו, שאפילו נחש כרוך על הכבו לא יפסיק. ומה שכתב על רבי עקיבא, כשהיה מתפלל בינו לבין עצמו, אדם מניח ומצוא בזווית אחרת, מרוב קריאות השתחוות, זה לא באמצע התפילה, אלא בתחנונים רבי עקיבא יזז, לא בעמידה. וכך כתב הרשב"א, ואפילו מפני קריאות והשתחוויות אין לעקור רגליו באמצע תפילה, והחזנים מה עושים כן, הוא דרך יורה ומחסרון ידיעה. ואתה שלום, ושלום לך שלום לאוזך, זו תשובה שהוא נותן לו. ונפש מן ותראה, לביאו הרב דרכי משה, וכן כתב הרב מתי אפרים, שליח ציבור אסור לו לעקור רגליו, כדי שיפול על פניו בעבודה, ויש למחות ביד העושים כן. ולכן יש לשליח ציבור בתחילה, כשמתחיל ה-18 בכל רם, לעמוד קצת רחוק מן התיבה, שנופל על פניו בהטיה על צידו. ושמע שהכנסת מגביאו מעמידו על רגליו, בניין שלא יצטרך לעקור רגליו. וכן כתב אליה רבה, שולחן ערוך, הבנו זלמן, בפרי מגדים, שכתב שיש אומרים שיש למחות ביד השליח ציבור, שלא ליפול על פניו, שאסור לו לעקור ממקומו, בזמן התפילה, שהרי עדיין הוא עומד בחזרת השליח ציבור, אבל פשט המנהג, שגם השליח ציבור נופל על פניו, וכתב התורי זהב, ונראה שהנוהגים כך סומכים שההליכה לא נקראת הפסק. ורבנו חיים פלט שכתב במועד לכל חש, כי השליח ציבור ייזהר שלא לעקור רגליו ממקומו, וקודם שיתחיל העמידה, יכוון עצמו לעמוד קצת לאחוריתו. המקובלים נהגו לכוון בשמות הוויה של הוידוי, אנא השם, אנא בשם, כפרנה לחטאים, וכתב רבי עמנואל חי ריקי, ובעשר הוויות, שבה שהיו יוצאים מעצמם, שמעת זה לא הוא מוציא, הוויות היו יוצאים מעצמם מפי הכהן הגדול, זה נקרא שם המפורש,
זה לא כמו אנחנו אומרים היום מדענות, א' ד' נ', זה י' ק' ו' ק', יא ואות א' ועוד ו' ועוד א', כל זה וכל שם הבעיה עם הניקוד שלו, כי כל אחד פועל במקום אחר, עם ניקודים שונים. כן? לכן אומר שזה יוצא מפי כהן הגדול ביום הכיפורים שהם סוד עצמות הבריאה, שהיא הוויה דקד עיינין ואבטגין. זאת אומרת, לא כותבים את ההוויה כמו שאתה יודע. זה הוויה שעושים אותם עיגולים, שלוש עיגולים למעלה, י' לדוגמה, שלוש עיגולים, ועוד שלוש עיגולים, וכל עיגול יש לו שלוש עיניים. זאת אומרת, יש לך 24 עיגולים ו-72 ריסים, הריסים של העיניים. ככה מציירים את השמות ההוויה הלו. ראית את זה פעם? יש לכם את זה בסידור. תפתח פה בסידור שנתתי לך לדוגמה, תראה את השמות הוויה עם הניקוד שלהם. תפתח בעמוד 134 לדוגמה. תפתח 134, שלום עליכם כבוד הרב. אתה רואה? ראית וידוי ראשון על הפר? אנא השם, ראית איך השם הוויה מנוקד? רבי אריה, ראית או לא? למה אתה בדרך? מה? עמוד 134, כל כך קשה להגיע לשם. מצאת רבי משה? אז יופי. יופי, אז זה, אתה רואה, כל יוד זה שלוש עיגולים, וכל עיגול יש לו שלוש ריסים. אז יש חישוב, כמה ריסים יש? 72. כמה עיגולים יש? 24. זה נקרא קד ואב. ויש בזה כוונות, וואי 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 וואי. ולכן אומר לך פה הרב עמנואל חייריקי. מה? בסדר, לכן תשמע, תמיד יש פעם ראשונה, רוצים ללמוד, לא? יש סידורים, כן. עכשיו אל תשאל שאלות. אחר כך, עוד מעט, אני עכשיו, עוד מעט אני אהיה איתך. מפני כהן גדול, הנה, שהם סוד עצמות הבריאה, שהיא הוויה דקד עיינין, זה נקרא הוויה, שיש בה קד עיינין, ואבטגין, הידועה, יכוון את הנקודות הראויות להם, ואלו הם. הראשונה, בנצח, ונקודה המסחרים, תחשוב לך איזה ניקודי, באיזה זה, והכהנים, שמה, ברוך הוא, שם בינה, בקיצור, כל הכוונות מביא לך פה, השם ישמור אותו, חכם בן ציון, מי שירצה, מה זה סידור הרשש, מה זה הוידועים, כוונות הוידועים. עכשיו אנחנו נלמד את הכל בעזרת השם. השתבח שמו. טוב, אז בוא רק נריץ רגע טיפה עוד פה ונתקדם. כן, אני מכוון לפי מה שהרבנים שלי מכוונים. מתחילים מנחה. מנחה זה עת רצון גדול. אז היה הזמן של העקדה של יצחק. את שער רצון להיפתח, עוקד והנעקד והמזבח. אתה מכיר את הניגון הזה? עלי אלה לה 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 לה. איפה אתה הרב בן חמו? למנחה אומר אשרי. קודם כל קורבנות, קודם כל את הפתח אליהו, אומרים את הכל, הוא בא לציון, מוצאים ספר תורה, קוראים שלושה בפרשת עריות, עד סוף הפרשה. השלישי חשוב מאוד מאוד, הפטרת יונה. הוא מסיים יל כמוך, הוא מברך לפניי על בחריך, אין לנו שבת, אין נושאים כפים במנחה. אבל אם עלה הכהן, לא מורידים אותו. תף רש חב ג' נעילה. נעילה אומר אשרי וקדיש, אומר הוא בא לציון, זמן תפילת נעילה אנחנו מתחילים תמיד 50 דקות לפני השקיעה. צריך להתחיל את הנעילה. למה? שהכהנים יספיקו עוד לפני השקיעה לעלות לדוכן. זמן תפילת נעילה. עכשיו, הנעילה זה המקום הכי גבוה שיש. מה זאת אומרת? מה המקום הכי גבוה שיש? בעומק, בעומק, דיברתי איתכם לפני זה על אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש. האחת זה ההי ראשונה, היא הבינה, היא האמא הילה. זה אמא שהיא יש לה את הבן שלה שהוא נקרא הקדוש ברוך הוא. והבת שלה היא נקראת השכינה, קודשה בחור שכנתה. זה נקרא שתי כוחות. שעכשיו, מה קורה ביום הכיפורים? כל יום הכיפורים, כל העבודה של יום הכיפורים, מההתחלה של הלילה, עד תפילת מנחה, אנחנו רק מתעסקים עם הקלה.
רק עם הקלה. זה נקרא זום דנקודה חמישית. נותנים ובונים, בונים, בונים אותה, עד תפילת מנחה. רק התעסקנו עם הקלה. היא נקראת השכינה. לכן יום הכיפורים הוא יותר של הנשים משל הגברים, בעומק. בקיצור, בתפילת מנחה מתחילים להתעסק עם החתן. בונים אותו, בונים אותו, בונים אותו. בתפילת נעילה לוקחים את שתיהם לחופה. במקום הכי גבוה שיש, זה בקטר של תפילת נעילה, מחברים, זה נקרא זונדה נקודה רביעית עם נקודה חמישית, שזה כביכול החיבור הכי גדול שיש באורות העליונים, ששם הם נולדים מחדש. ואז לך לאכול בלב טוב לחמך, כי כבר רצה השם את, כן, את מעשיך, שאתה הגעת, נבראת מחדש. אתה צריך לדעת, אחרי יום הכיפורים, אתה בריאה חדשה. חדש, שדיד. תבין לאיפה עולים. לכן, בזמן תפילת נעילה כשהחמה בראש העליונות, כדי שישלים אותה סמוך לשקיעה, וצריך שליח ציבור לקצר בסליחות ופסוקים שבאמצע, סך הכל כמה וידועים, כמה ויעבור אומרים ביום הכיפורים? 26 וידועים. כתר, כמו במוסף, נושאים כפיים בנעילה, יפה, מוצא יום הכיפורים, זה תלמדו לבד, עכשיו תפסו את הספר. אתה קוננת, תלכו לדף 100, לא, 124, הקדמה לסדר העבודה. רבותיי, מהר מהר, אין זמן. אם יש שאלות שלא הבנתם, תשאלו, אבל ככה לרוץ. 124, מצאת הרב בן הרב כנפו? יופי, אביאתק. מנהג ישראל. לקרוא ביום הכיפורים בתפילת מוסף סדר עבודת הכהן הגדול. ביום הכיפורים, במהלך הדורות, התחברו כמה פיוטים הכוללים את סדר העבודה, כן? ומנהגנו לקרוא ספר אתה קוננת, כמו שנראה עכשיו, המיוחס ליוסי בן יוסי כהן גדול, שהיה בתקופת בית שני. וכתב הרב רבי אלכסנדר זיסקין, מחבר ספר יסוד ושורש העבודה, אחרי ראותי בספרים את גודל מעלת סידור העבודה של הכהן הגדול ביום הכיפורים, בתפילת מוסף וגודל מעלת סידורה שנחשב בעיני היוצר והבורא ברוך הוא וברוך שמו, כאילו אנחנו מקריבים ומסדרים את כל סדר העבודה בבית המקדש. זה אנחנו. זאת אומרת, אתה יודע מי אתה היום? אתה הכהן הגדול. אתה הכהן הגדול. לכן אל תפחד, תהיה גיבור כמו רחמים, הכהן. וגם בימי חכמי הגמרא, היו מסדרים סדר עבודה ביום הכיפורים. כך פירש רש"י, במסכת יומא, וכבר הובא חיוב סידורה בפוסקים. אך בנוסח סדר עבודה שבמחזורים שלנו, לא נתבהר בהם כל פרטי עבודה, ובייחוד שלא נתקנה בלשון כלילה, למען ירוץ, כל קורה בו, וכמעט שגם כמה לומדים אינם מבינים, שמעת אפילו לומדים אינם מבינים כל פירוש המילים של סדר עבודה, שעל כן באתי לעורר לב האדם, לטוב לו, שיזהר קודם יום הכיפורים ללמוד פירוש המילים של כל סדר עבודה, אתה הכהן, בכדי שיהיה רגיל ביום הכיפורים בפירוש המילים, ועם כל זה, מי שרוצה לתת נחת רוח ליוצרו, ברוך הוא, ולסדר סדר עבודת יום הכיפורים בנוסח אתה קוננת, כי שם נתבהר היטב כל סדר עבודה וכל פרטיה. זה מה שהראיתי לכם, זה החוברת הזאתי. לכן כל החוברת, מה שאנחנו אתה קוננת זה הסדר, אבל כל החוברת לפני, זה מסביר לך את כל סדר העבודה, עם תמונות, עם ציורים. מה? אתה רוצה? אין לך? אז תיתן 10 שקל מתנה לישיבה, ואני אתן לך חוברת כזאת, אם אתה רוצה? אז אין בעיה, אחרי השיעור, תביא לי. מי שירצה, שיקח, אני אביא חדשים, כי אני צריך את זה, אבל מי שרוצה, אני אתן לו. יש בטח. מי שרוצה, שייתן, לא חייב. אוקיי, בסדר גמור. אז יש לי מי שרוצה, אני אתן לך. בקיצור, עכשיו... אז כמו שמעתכם, דיברתם על הוידועים, חטאת יביתי פשעתי, עכשיו תעברו ישר לסדר עבודה, 127. אחר כך יש פה עוד פירוט של הוידועים, בנפש, רוח, נשמה, נראה את הכל בפנים. אתה קוננת עולם מראש, מה זה קוננת? קוננת זה כאן, כלי, להכין. אתה קוננת, בראת, עולם מראש, בורא עולם. עכשיו הוא מסביר לך, תראה איך יש לך כותרת על כל דבר וכל קטע יש לו כותרת. מה הכותרת הראשונה? בריאת העולם והבריאות והמאורות. יסעת תבל והכל פעלת, הכל אתה.
ובריות, חי, צומח, דומם, ובו יצרת, כן? מה? כן? עוד לפני בריאת האדם, את כל זה, בשורך, בצבא, אתה זוכר מה זה? הימין שור? אה? קח פה חוברת, תיתן לו חוברת, בוא הרבי אבנר, בוא תיקח חוברת, חוברת, תהיה איתנו בלימוד, תיתן לו, יש, רבי משה, תעשה טובה, יש שם שם חוברות, יש לי שם עוד, יש לך? יופי, פתח 127 מיד, בשורך, ברכותה הלום טוב עבור, וחושך על פני תאום, כי בהתחלה כתוב, והארץ טוב עבור וחושך על פני תאום, גירשת אופל, גירשת את החושך, והצבת נוגה, נוגה זה האור. גולם, תבנית מן האדמה יצרת, ועל עץ הדת אותו פקדת. כן, פקדת אותו, ציווית אותו מצווה ראשונה, לא תיגע בעץ הזה. דבר חזנך, לא התייחס אליך, עזב ונזנח מעדן. ולא חיליתו, למה? למען ערך פאך. הגדלת פריו וברכת זרעו, והפריטם בטובך והושבתם שקט. כן, כל אחד חי 800 שנה, 900 שנה, 1,000 שנה. ויפרקו עול, דור המבול, ויאמרו לאל, סור ממנו. שמעת? אמרו לבור עולם, עוף מפה, בר מינן. ואמרו לאל, סור ממנו. ועשירות היד, הזזת את היד השכחה מהם, כן? וכרגע אומללו כחציר, כמו מלילות, שמורידים לבוטנים את המלילות, את הקליפות, כמו ש... כן? זה כחציר, יבש, מתו. זכרת ברית לתמים בדורו, נוח, ובזכותו שמת לעולם שארית, חוק ברית קשת למענו קראת, כן? ובאהבת ניחוחו בניו ברכת. מה זה, אתה לא מבין למה הוא מדבר? ישר קופץ, יש לך כותרת למעלה, מה כתוב לך בין 128 למעלה? נוח ודור המבול. מה אתה רוצה, שיצחיח את כל השמות של המתושלח וזה, מה אתה רוצה? אה? תזרום, צריך להיות זריז. אחר כך, הנה, אני אתן לך כותרת, אברהם אבינו, ראית אחרי נוח? טעו באושרם ובנו מגדל, ואמרו לכו ונעלה, ונפקיע רקיע להילחם בו. יחיד אב המון, פתאום ככוכב זרח, מאור כסדים להאיר בחושך, כעסך הפרת בשורך פועלו. בשורך זה שראית אותו. כן? אתה זוכר בצבא היית אומר באחתב שק, לימין שור, אתה זוכר? שור זה להסתכל, קדימה, ישר. אחר כך, מאברהם אבינו מי נולד? יצחק, לוויית חן, הוא הלוי, הוא הגבורה, זה הסוד עמוד העבודה. לוויית חן, ממנו הוצאת, תלה את האור מכבש נבחר, כן? יותר טוב מכבש נבחר. יצחק אבינו, יעקב אבינו אחר כך, מגזעו אשתה מוצאת, חתום בבריתך מרחם לוקח. כן, כבר לדתו היה מעול. נתת לו 12 שבטים, אהובי עליון עמוסים מבטן נקראו. שמת לוי לוויית חן וחסד, ומכל אחיו כתר לא התארת. אמרם, נבחר מגזע לוי, ואהרון קדוש אדוני משאר השב קידשת. פארתו בבגדי שרד, ובקורבנותיו, אפר כעסך, ציץ. אז עכשיו זה כל השמונה בגדי כהונה, כל אחד מחפר על משהו, ציץ, מחפר על עבודה, על עזות פנים, מעיל. לשון הרחושן ואפות, כתונת ומכנס הבד, מצנפת ואבנת. עכשיו מתחיל עבודת יום הכיפורים. קורבנות פרים ועולות כבשים, ושחיטה צעירים וניתוח אלים. ריח כתורת, רוקח מרקחת, וביעור גחלים, וזריקת דם, וספירת יושר. זה מה שאנחנו, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים. שועת כתורת, כוונה, זה הזכות של הכתורת, בקודש הקודשים, ותפילת אמת. כן? שהוא מתפלל אחרי שכבר הכתיר את הכתורת, אז הוא מתפלל שלא תיכנס תפילת עוברי דרכים, ושלא תפל אישה, וכו וכו, ותהיה עם שכונה, תהיה גשומה. ותפילת אמת, וקדושתו, מחפרת אבונותינו. תוכן בוץ, זה בגדי לבן, כי בפנים הוא נכנס רק עם בגדי לבן. וכמה נטילות הוא עושה, כל פעם שהוא מחליף בגדים, עושה נטילת ידיים. ולפני שהוא לובש את הבגדים, עושה טבילה. 5 טבילות, 10 נטילות. לפני שהוא פושט בגדים, עושה נטילה. אחר כך תובל. לפני שעוד הפעם לובש, עוד הפעם נטילה. מה? רק על הבגדים, שהוא פושט אותם. אז הוא עושה טבילות.
שואת כתורת ותפילת אמת, וקדושתו מכפרת עוונותינו, תוכן בוץ, זה בגדי לבן, ועריכת אבן. מה זה? החושן שיש עליו עם האפוד, שזה נקרא כל האבנים, אבני החושן, חגור בכולם כמלך משרת, תיקנת כל אלה לכבוד אהרון, כלי כפרה לישראל שמתו, ועל ידו סליחת עוונתת, תחת אהרון מגזרו יעמוד, לשרת לפניך ביום הסליחה. תורת מעשה עבודת היום, כן? שבעת ימים בזבולנו ילמד, הכוונה שבעה ימים לפני יום הכיפורים, מפרישים אותו, מצום גדליה עד יום הכיפורים, הוא כבר פורש מביתו. מזין עליו שלישי ושבעי, למה? לתאר אותו מתומת מת, שלישי ושבעי, כן? שלומי זקנים, הכוונה החכמים הכי שלמים של הזקנים, כן? וחכמי אחיו הכהנים תמיד יסובבו עד בו יום העשור וערב יום הכיפורים שחרית, משביעין אותו במי ששיכן שמו בבית הזה, שלא ישנה דבר מכל מה שאמרו לו. למה? אי אפשר לדעת, לא סומכים על אף אחד. הם היו מלא פיקורסים, מלא אנרכיסטים, זה לא מהיום מה שאתם רואים פה, זה כבר אז היו כהנים, מה שנקרא רפורמים, שמשנים ועושים דברים. לכן משביעים אותו, משביעים אותו במי ששיכן שמו בבית הזה, שלא ישנה דבר מכל מה שאמרו לו, לא בקטורת וזו בכל עבודה. שמה יש בליבו צד מינות, אולי נכנסה בו מינות, הוא פורש ובוכה, אל שחשדו, הוא בוכה, איך אתם חושדים בי? והם פורשים ובוכים שחשדו למי שמאסף סתומים, שמה אין בליבו כלום, ואומרים לו, ראה, לפני מי אתה נכנס, למקום אש לעבד של עבד, כעל עדתנו עליך ישמוכו, ועל ידיך תעשה לחתנו. ציוו, הכוונה לימדו אותו, והרגילו עד בו יום העשור, וערב יום הכיפורים שחרית, מעמידים אותו בשער המזרח, ומעבירים לפניו פרים ואלים. את מה שהולך לשחוט, הוא כבר רואה אותם, הוא כבר מתכנן איך לשחוט אותם, איך להקריב אותם, איך להכל. זה נקרא מעבירים לפניו פרים ואלים בכבשים, כדי שיהיה מכיר ורגיל בסדר העבודה. עכשיו מתחיל כמו כל יום. דבר ראשון, סדר, קורבן תמיד של שחר, זה הכבש הראשון. כן, אחר כך הגחלים, יש מערכה גדולה, מערכה קטניה, הכתורת, הטבת הנרות, חמש נרות, שתי נרות, כל הסדר הזה רגיל, ונכנס גם עובדת יום הכיפורים, בתוך. אז בואו נראה. סדר קורבן תמיד של שחר. פרסו לו סדין של בוץ, כן, זה שיהיה צניעות, שהוא הולך לדבול, אז יש שם בית הפרווה, איפה שהמקווה שהוא תובל שם, אז תסתכלו בעמוד 47, אתם יכולים לראות את התמונה, ישר נראה לכם את התמונות עם עם אונליין, כן? ככה שאתם תדעו טוב טוב את הדברים. לא 47. לא, לא, לא 47. שנייה אחת. מכילה, מכילה. 40, איפה זה? לא זה, מה זה? שנייה, שנייה. איפה זה ברח לי הציור? שנייה אחת. לא, אתה לא תראה את המקווה, אתה תראה רק את הסדין. יש תמונה עם הסדין. 41, יכול להיות. בוא נראה. נכון. 41, אתה רואה? הכהן בסגול, כן? איזה צבע זה? סגול או טורקיז? הכהן, אתה רואה אחד עם הגב שלו? ורדרד. אז הנה, אתה רואה, שמים לו, זה הסדין שפורסים. היו פורסים לו סדין נעשוי מפשטן לבן, כן? זה נקרא בוץ. על מנת לעשות מחיצה בינו ובין העם, הנה, טוב, אני קורא לכם לנו, פריסת הבגד הלבן נועדה גם לסמל ולעורר את הלבבות, שהיום הוא יום התארה וליבון המעשים, ויש למהר ולשוב בתשובה, להזכיר שעיקר את עבודה יום הכיפורים צריכה לעשות בבגדי לבן, המיוחדים ליום הכיפורים, לכן כולם שומעים את הכיטל, כן? אז זה אפילו תראה גם על על הפרגוד הזה, על הצניעות, גם כן מה חשבו. עכשיו תחזור למקום שלנו. פרסו לפניו, פרסו לו סדין של בוץ, בהגיע את שחיטת כבש התמיד, לעשות מחיצה בין אור בין העם, עושה מצווה, איזה מצווה? לכן כל אחד יתהפך העולם, גם אדם על כיסא גלגלים ילך לדבול ביום הכיפורים. כן? כל אחד ערב יום הכיפורים חייב לך לדבול. יש כאלה מפונקים, לא נקים, מנקי, תשע קבין סומכים. זה לא טוב ללכת לדבול. ומי שמפחד, יש מקומות שיש מקווה פרטי, הוא שילך לים, כן? אבל אף אחד לא יוותר על הטבילה ערב יום הכיפורים. למה? כי אתה לקבל את האור של יום הכיפורים כמעט אי אפשר בלי מקווה.
לא רוצה להגיד לכם לא יקבל, כי כמעט אי אפשר בלי מקווה לקבל את זה, את האור הזה. מה? מאיזה שאתה רוצה שתטבול, זה לא כמו שבת, צריך משעה חמישית. מהבוקר, אתה רוצה להיות ראשון, תלך אחרי הנץ, תלך. חמש טבילות. העיקר שיטבול, לא משנה לי. בסדר. תשמע טוב מתוק שלי, כל בן אדם החטאים שעושה יותר מלוכלקים מאיזה מקווה שאתה רוצה בעולם. יאללה, בוא תתקדם עכשיו, יאללה תתקלח אחר כך, מה הבעיה? פרסו לו, אני ממשיך רבותיי, אני לא איתכם, אני ממשיך. פרסו לו סדין של בוץ בהגיע את שחיטת כבש התמיד לעשות מחיצה בינו ובינם, עושה מצווה באימה אווירה, הוא בודק עצמו מי חוץ יצא טבילה. הרי מה אמרתי לכם? שכל אחד מאיתנו הוא גם גם הכהן. אז תגיד תודה שלא מזים עליך שלישי ושביעי, כי אין לנו היום מה שנקרא אפר פרה אדומה, אבל לפחות למקווה תלך. בודק עצמו מי חוץ יצא טבילה. סס על מצווה לקיים דתו, הוא פשט בגדי חול, וירד וטבל, ועליו נסתפג, כמו שהוא זר, נתנו לו בגדי זהב, ולבש וקידש ידיו ורגליו. אז אחרי המקווה, לבש בגדי זהב עכשיו, כי עדיין לא נכנס בפנים, כי עכשיו זה עבודה בחוץ של הקורבנות של בחוץ, ואחרי שהוא טבל ולבש, עושה נטילת ידיים, ידיו ורגליו, יד ימין על רגל ימין, אתם יכולים לראות את זה, תלכו בדף, כן? בדף 43, כן, הנה, אתה רואה, קודם כל, בדף 42, עכשיו מלבישים, מביאים לו את כל הבגדים, הנה, הוא מצד ימין, הוא מתלבש, ועושה את הנטילות על הידיים והרגליים, בדף 43, 42, כן? זה התפילה הראשונה מהחמש תבילות. לאחר שטבל ונגב הכהן הגדול עצמו, שלא ישרו עליו מים, שיחצצו בין בשרו לבין בגדי הכהונה, כן? לאחר הניגוב הגישו לו הכהנים את הבגדים המיוחדים לו, הקוראים בגדי זהב, שהם שמונה בגדים. ואז מקדש ידיו ורגליו, זה דף 42-43 קראתי לכם. ועכשיו מתחיל לעבודה. מיד מקבל את הכבש. דף 132, חוזרים לקטע השני. מיד מקבל את הכבש התמיד, ושוחט בו רוב שיניים. הנה, איפה זה הצדיק הזה שדיבר לפני זה? הוא שוחט רוב שתיים, שמעת? שזה רוב קנה ובשת, הוא מניח כהן אחר לגמור השחיטה. משמע ראית שהוא לא עושה את כל השחיטה, כן? מניח, אחרי לגמור השחיטה, הוא מקבל את הדם וזרוקו על המזבח. אז תלכו מיד עוד הפעם לראות, תראו בדף 140, בדף 44. זה הוא שחט את רוב השחיטה, אבל הוא צריך לקבל עכשיו את הדם, כי זה אחד מה... אז עכשיו אני קורא לכם בדף 44, מלמעלה, הכהן הגדול, שוחט את קורבן התמיד של שחר, מקבל את דמו בכלי שרת. שני כהנים נכנסים להיכל המקדש לקיים את מלאכות הדישון, הקרבת הקורבנות ומצוות עשה מן התורה. טוב, אני כל זה לא צריך, אתם יודעים כבר את זה לבד. דישון המזבח, המנורה, מכשירי העבודה. יאללה, חזרים הלאה. לפנים להיכל ייכנס לטיב חמש נרות. הוא עדיין לא נכנס לקודש הקודשים, הוא נכנס רק לאיפה? לקודש הקודשים. לקודש הקודשים הוא נכנס עם בגדי זהב. רק בפנים, סליחה, לקודש, איפה שנמצא שולחן הזהב, הארון, מזבח הזהב והמנורה. זה נקרא ההיכל, זה נקרא הקודש. ובפנים יש את הקודש הקודשים. אז לקודש הקודשים, שם תמיד הוא ייכנס רק בגדי לבן. אבל פה רק להטיב את הנרות ולקריא את הקטורת, הוא יכול להיכנס בגדי זהב. זה הכל במדבר, כל זה, מה זה? מה? יש גמרא, מסכת יומא, תורה שבעל פה, ותורה שבכתב, הכל מרמוז בספרים, מה זה? ודאי, לא יודע להגיד לכם, זה הלכה מלשום מסיני מעם. יש דבר שזה בפירוש מלומד, יש דברים שזה תורה שבעל פה, יש דברים שמ-13 מידות שהתורה נדרשת מהם, יש כל מיני דבר, לומדים אותו, איך שלומדים אותו. לפנים להיכל ייכנס לטיב חמש נרות. זה אחד הסודות הכי גדולות. מה פתאום הוא מחלק? מטיב חמש נרות לבד ושתי נרות לבד. זה, אבל לא היום אני אדבר איתכם על זה. לפנים להיכל ייכנס לטיב חמש נרות, ששם שם פתילות חדשות. להקטיר כתורת הבוקר, גם כן, ולטיב שתי נרות, הנרות הנשארות. זאת אומרת, הוא בטיב חמש נרות, שם להם את השמן, מחליף אותם, מנקה אותם, מקטיר את הכתורת, ואחר כך חוזר לשתי נרות. ויצא והקריב את ראש, את הראש ואת האיברים, כמצוותם של מי? של כבש הראשון. אחת בבוקר, כן, זה עדיין לא עבודת יום הכיפורים, זה עבודה של כל יום רגיל.
עד עכשיו אין לו שום דבר של יום הכיפורים, חוץ מה... הכל רגיל כרגע. ככל יום יעשה מנחת התמיד. ראית זה ככל יום. ואז מביא את החביתין, כן? את ה... את ה... את היין עם המנחות, לפי מה שהעיל, לפי הכבש, כל... וינסך את היין בכל כלי שיר. עכשיו תעברו, אין שבת, 133 למעלה. יבוא מיד, עכשיו עוד הפעם, עכשיו הוא תובל עוד הפעם, להחליף את בגדי זהב, ללבוש בגדי לבן בשביל להיכנס פנימה. יבוא מיד למקווה התרה, לבית הפרווה, הוא בקודש הייתה, ויפרסו לו סדין של בוץ, בינו לבין עם, כבראשונה, כמו שאמרנו. תרם יפשוט בגדי זהב, מקדש בנקיות הדב רגליו. אתה שמעת? לפני שהוא תובל, לפני שהוא פושט את הבגדים, מה הוא צריך לעשות? נטילת ידיים. כן? תרם יפשוט בגדי זהב, מקדש בנקיות ידיו ורגליו. ואז הולך ותובל, הוא פשט בגדי זהב, ירד וטבל ועליו הנסתפג, זהבים, שזה בגדי זהב, מעביר ולבנים לובש. שעבודת היום בבגדי לבן, ומיער, וקידש ידיו ורגליו, עוד הפעם עושה נטילת ידיים. הוא בא לו תחילה אצל פרו, עכשיו מתחיל עבודת יום הכיפורים, זה הפר הראשון שעליו אומר, זה הוא קונה מכסף שלו את הפר הזה. הוא בא לו תחילה אצל פרו, שקנה מכספו, זה הפר של יום הכיפורים, שעליו אומר את הוידוי. ופרו היה עומד בצפון, בצפון העזרה, כנגד בין האולם ולמזבח. גם כל הכיוונים האלה, מה זה בצפון, מה זה בדרום, איפה הוא נשתת, כל הזוויות, הכל זה לפי הסוד. הכל לפי הסוד רבי אבנר, כן? ראשו לדרום ופניו למערב, כי אם זה הישרי שרתה, מה התורה מספרת לי איפה עוד שחיתתם בצפון, בדרום, קרן דרומית צרפנית, וכו' וכו' וכו'. והכהן עומד במזרח ופניו למערב, הוא עומד באימה לפני אל עליון, ואומר עליו דברי וידוי, ושמח שתי ידיו ועליו והתוודה, וכך היה אומר, אתה רואה מה כתוב לך? וידוי ראשון ובנאי, נפש, רוח, נשמה, דנפש. ראית מה כתוב שורה האחרונה בדף 133? בסוגריים? רבי דניאל, ראית? זה וידוי ראשון. זה בנאי. מה זה נאי? נצח עוד יסוד. זה המקום הכי נמוך. זה המקום הכי טבעי. זה החטאים. זה החטא. זה שאדם עשה חטא בלי כוונה. זה הוידוי הראשון. כן? וידוי ראשון בנאי, נצח עוד יסוד, שזה נפש, רוח, נשמה של הנפש. וכך אומר, אנא השם. אז מי שיעשה את עבודת יום הכיפורים, יהיה לו את הסידור הזה, ואתה תוכל ככה להסתכל פה על השמות. אתה רואה את השמות עם הניקודים שלהם. כל שם הוא בניקוד אחר. ולכן רק להסתכל על השמות. אנא השם, אתה רואה י' בקמץ, א' בצרה, ו' בקמץ, א' אחרונה בצרה. כן? זה שם המפורש כולו רחמים. ויש לו מאיפה הוא יוצא, מראשי תיבות. ותבוא אל העין, לא משנה מאיפה הראשי תיבות, מאיפה הוא יוצא. אבל כל זה מי שירצה, כתוב בספרים, כל שם ושם, איך הוא בנוי. אנא השם, חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך, אני וביתי. אנא בשם. כפר נא לחטא, מה זה כפר? כפר זה לנקות. אז קודם כל אתה אומר איפה היה החטא, חטאתי, אביתי, פשעתי, זה הנרן של הנפש. אנא בשם, בשם הזה, כן? אתה עכשיו מסלק את הקליפות. אנא בשם, עכשיו זה שם אחר, ראית? זה פה יהוד עכשיו בחיריק. היי, בפתח, לא כמו השם למעלה. כפר נא, מה זה? עכשיו השם הזה מנקה את החטאים, את האבונות ואת הפשעים. שחטאתי, שאביתי, שפשעתי לפניך, אני וביתי. שאת אומר שחטאתי, אביתי, פשעתי, אתה שסילקת באנה השם את האחיזה של התומה, שאת אומר שחטאתי, אביתי, פשעתי לפניך, אז כל הקליפות מסתלקות, והאור של הקדושה חוזר למקום. כך כתוב בתורת משה, עבדיך, כי ביום הזה יכפר עליכם, לתאר אתכם מכל חטאותיכם. לפני השם, אתה רואה, אתה אומר לפני השם, אתה מסתכל עליו, והכהנים והעם העומדים בעזרה, כשהיו שומעים את שם המפורש. תגיד, כל יום היו שומעים את שם המפורש, כל יום, לא רק ביום הכיפורים, רק פה מתגלה השם המפורש במקום הכי גבוה, שהוא הכתר של הכתר, ואז הם כולם קוראים ומשתחווים. השם הזה משקיב את כולם. מה זה? יש קידה, יש קריאה על ברך, ויש השתחוויה. קידה, זה רק ככה, כבוד קטן. יש על ברך, ופה השתחוויה, השם הזה משקיב אותך. מה זה משקיב אותך? מבטל אותך, שאין לך מציאות קיומית בכלל. זה הכוונה שאתה משתחווה, שאתה על האדמה. שאתה חוזר להיות כלום. כן? בסדר, זה הכוונה, אבל הכוונה שאתה, כל הקומה שלך יורדת.
אתה, אנחנו עם הברכיים יורדים למטה. אם אתה יכול, אתה יכול לעשות גם בשכיבה לגמרי. בסדר, על כי אין מקום, זה משהו אחר, אבל ככה צריך לעשות. עומדים צפופים, משתחווים. כתוב בתורת משה הדרך, כי ביום הזה חפך, והכהנים והעם, העומדים בזרק שהיו, יש לך חוברת, אתה שם בסוף, למה אין לך חוברת? יש פה, אם אתה רוצה, ללמוד איתנו, ככה שיהיה לך חוברת, תיתן לו חוברת שם מהסוף. יש שם, כך, אנחנו בעמוד 134 כבר, כבודו כבר הפסיד חצי מהסרט, מה נעשה איתך? והכהנים והעם, העומדים בזרק, כשהיו שומעים, שמעת? את שם המפורש יוצא, לא אומר, יוצא מפי כהן גדול בקדושה וטהרה, היו קוראים ומשתחווים, שמעת? גם קוראים וגם משתחווים, ונופלים על פניהם, כי הפנים שבהם חטאת נופלים, אין יותר את הפנים האלה של עזות פנים, ואומרים ברוך, להפסיק, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ואין. אז הוא היה מתכוון לגמור את השם כנגד המבחם ואומר להם, תתארו, תעשה לי מהר גימטריה, כמה זה תתארו רבי אריה? תף 400 רש 200 ביחד 600 620 גימטריה כתר, לכן מפורש מם פי רשין כתר, תתארו כתר, זה הכתר שבכתר. הבנת רבי משה? יופי. ואתה בטובך מעורר רחמך וסולח לאיש חסד. אז בקיצור, זה וידוי ראשון. ממשיכים. דרך, עכשיו הוא בא אל שער ניקונר, והוא נמצא למזרח חזרה, לצפון המזבח. הסגן הולך מימינו, וראשו בית אב משמאלו. תמיד שתיים מלווים אותו. סגן הכהנים וראש בית אב. ושם שני שעירים, פניהם למערב ואחוריהם למזרח, אחד לימינו ואחד לשמאלו. טרף בקלפי, הוא מכניס אש קבוצה מאש קרוע של עץ, ויש שם שתי פתקים. אחד להשם ואחד להזזל. הוא מכניס את הידים, הפתקים לבד קופצים לו לידיים. בדרך כלל שעם ישראל הוא בסדר, הפתק הימין היה להשם, קופץ לו ליד. ואז הוא שם את זה על הימין, זה אוטוטו ישחט אותו. ואת השלישי, את השני, שזה שולך לארץ גזרה עם איש איתי, שומרים אותו עד לפני המנחה. מה? פתק. דרך... דרך, הוא בא, עכשיו תקרא בפנים, בוא נלמד הרב שלנו, אופר הכהן, אתה צריך לדעת את הכל בעל פה. תחזור על זה, שתדע הכל בעל פה. דרך, הוא בא אל שער ניקונר, והוא למזרח עזרה, לצפון המזבח, הסגן מימינו וראש בית אב משמאלו, ושם שני שעירים, הכל אותו דבר. זה הסוד, כמו שאמרתם, מים אחרונים, שאתה מבלבל את השטן, אתה אומר לשטן, חביבי, הנה, פה יש מתנה להשם, מתנה לך. מה שאתה רוצה, תיקח. אין לי הבדל בינך לבין חז ושלום. כביכול, חז ושלום. זה משהו מבעיל, מה שעושים פה בסעיר להזזל. פניהם למערב, אחריהם למזרח, אחד לימינו ואחד לשמאלו. טרף בקלפי, שמעת מה זה קלפי? קופסת עץ, הוא בא פתח, הוא בא פתח צר, להכניס את הידיים, בשתי ידיו אלה שני גורלות, אחד בימין ואחד בשמאל, אחד כתוב עליו לשם, ואחד כתוב עליו לעזאזל, ונתנם על שני הסעירים, גורל שהוא לשם, יתנהו על הסעיר ועומד, ואומר לשם. עכשיו יש בזה כוונות, אתה רואה איזה ניקוד אחר, וגם פה, שם הוויה עם העיניים, אתה רואה רבי אריה? הנה, מאיפה בא השם הזה? ראשי תיבות, יוקח נע מעט מים, ראית מזבעים רוגדות? וגם לכוון את ראשי תיבות, אנא בכוח גדולת ימיך תתיר צורה, קבל רינת עמך, זה נקרא שם בן מן בית, שזה האותיות האלה, יש כאן הוויה, הוויה במילוי אלפין, הוויה במילוי, כן? יש כאן 42 אותיות, שזה השם שמעלה את הכל, זה שם בן מן בית. לשם חטאת, 136, והכהנים והעם העומדים בעזרה, כשהיו שומעים את שם המפורש יוצא מפי כהן גדול בקדושה ובטהרה, היו קוראים ומשתחווים ונופלים על פניהם ואומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. בשעיר של עזאזל שמים עליו לשון של זהורית, צמר אדום, משקל שני סלעים, בן קרנב יקשור, ויעמידהו בשער המזרח נגד בית שילוחו, לאיפה ששולחים אותו עוד מעט. אך בשעיר שהוא של שם, יקשור לשון של זהורית, איפה? נגד בית שחיטתו, על הצבא. הוא בא לו, טוב, גמרנו עם השעירים, עוזבים אותם, עכשיו עוד לא שוחטים אותם, עכשיו לאיפה הוא בא? הוא בא לו אצל הפר, שהוא רק אמר עליו את הוידוי, נכון? ועכשיו הוא בא לו לפר, שזה עכשיו הוא עושה את הוידוי שני. הוא בא לו שנייה אצל פרו ואומר עליו, וידוי ביתו
ווידוי אחיו הכהנים, כי הווידוי הראשון היה עליו ועל אשתו. עכשיו וידוי שני, שעליו והכהנים. ושמח שתי ידיו עליו, והתוודה וכך היה אומר. עכשיו איפה הווידוי הזה? ברוח. לכן תראה בסוגריים כתוב לך וידוי שני, בחגת. מה זה חגת? נרן דרוח. נפש, רוח, נשמה, דרוח. אנא השם, חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך, אני וביתי, ובני אהרון הכהן, עם קדושך, אנא בשם, כפר נא לחטאי, ולעוונות ולפשעי, שחטאתי, שאביתי, שפשעתי לפניך, אני וביתי, ובני אהרון, עם קדושך, אתה רואה, הוא מכניס בני אהרון כוחניך, ככתוב בתורת משה, כי ביום הזה יכפר עליכם, לתאר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם. והכהנים והעם העומדים בעזרה, כשהיו שומעים את שם המפורש, יוצא מפי כהן גדול בקדושה ותרה, היו קוראים ומשתחווים ונופלים על פניהם ואומרים, ברוך שם כבוד מלכותו. ואז הוא היה מתכוון לגמור את השם כנגד המבחים ואומר להם, תתארו, שומע להם, תתארו, הכתר מלמעלה יורד עליהם. ואתה בטובך מעורר חמך וסולח לשבת משרתך. עד כאן גמרנו וידוי שני. אחר וידוי שקד בעוצמה, ניער בזריזות לעשות חטאת וחטאת העם. כן? מי זה? עכשיו הוא צריך לעשות את הוידוי השלישי. כן? עכשיו הוא צריך, כן? לשחוט את מי? את השעיר של השם. אחר וידוי שקד בעוצמה לעשות חטאתו וחטאת העם. בדק סכין ושחט פרו רוב שיניים. קודם עכשיו הוא שוחט את הפר הזה שהוא עשה לו את הוידוי, וקיבל דמו במזרק טהור. גם לחברו מיד יתנהו למרס, בדמו על הרובד הרביעי, זה שורת רצפות של איכל מבחוץ כדי שלא יקרוש. זאת אומרת, הוא מקבל את הדם, אבל הוא נותן למישהו שימרס, שכל הזמן יעבוד איתו, שלא יקרש הדם. דם זה יניחו ביד מי שממרס בו ונוטל מחתה, ועכשיו הוא הולך, לוקח מחתה, לוקח קו גדולה, ונכנס בפנים, איפה, עולה על ה, איפה שהמזבח, ולוקח משם הגחלים. דם זה יניחו ביד מי שממרס בו ונוטל מחתה, זה קו גדולה, של זהב אדום, כן, זה זהב מאוד משובח, קלה, מחזקת שלושה קבין, כן? מה? היא צריכה שלושה קבין של גחלים להחזיק. וידה ארוכה, ועלה לראש המזבח, איזה מזבח? לא? מזבח החיצון, איפה הגחלים נמצאים? בחוץ. ועלה לראש המזבח, הוא פינה גחלים, שמחציתן גחלת, ומחציתן של עבד, וחתם מהלוחשות, כן? אלה שבוערות, מצד מערב המזבח, כן? שזה הכי קרוב להיכל. הורידה, לוקח את המחתה, שזה אמרנו שיש בה מקום לשים שלושה קבין של גחלים, הורידה מלאה גחלי אש, לוחשות, וניחה על הרובד הרביעי שבעזרה. כן? איפה שהוא ממרס עם אדם. והוציאו לו כף ריקן, ומחתה מלאה כתורת דקה מן הדקה. אז עכשיו יש לו בשתי ידיים. יד אחד יהיה לו מה? הגחלים, וביד שנייה מה יש לו? את הכתורת. ועם שניהם עכשיו הולך להיכנס איפה? לא לקודש קודשים. לקודש, איפה שנמצא מזבח, הזהב. בסדר? חכה, בוא נראה. הורידה מלאה גחלי אש, לוחשות והניחה על הרובד הרביעי שבעזרה, והוציאו לו כף ריקן ומחתה מלאה כתורת דקה מן הדקה. זאת שקשקשנו אותה ביום הכיפורים. כן, דקה מן הדקה. זה שלוש מנים יתרים ליום הכיפורים. מחציתה של שלוש מנים. כל יום יש לו מנה, וביום הכיפורים נשאר שלוש מנים. מנה וחצי של הבוקר, מנה וחצי של בין הארבעים. וחפן ממנה מלוך אופניו, הוא לוקח בשתי כפות ידיו, כן, מהכתורת, לא מחוקות, לא יותר מדי שטוח ולא גדושות, אלא תפופות. הגדול לפי גדול, כל כהן לפי הידיים שלו, והקטון לפי קוטנו, ונתן לתוך הכף, ושם את שתי אלה מהידיים, מוריד לכף, ונוטל בימינו מחתה של הגחלים, ובשמאלו כף הכתורת, אז ביד ימין, עכשיו הולך עם הגחלים, וביד שמאל לוקח את מה? את הכתורת, זרז עצמו ונכנס לקודש הקודשים. עכשיו הוא נכנס לקודש הקודשים, כי הוא לא שם את זה על מזבח הזהב, הוא שם את זה איפה? שארון הברית, שם איפה שהכפורת. והניח המחתה בין בדי הארון, שמעת איפה הוא שם את זה? בין בדי הארון. ובבית שני מניחו על אבן השתייה, למה? כי בבית שני לא היו, לא היה בדי הארון, לא היה ארון, איפה שאבן השתייה. חפן ועירה, הוא חפן ועירה את הכתורת בגודלו, לתוך אופניו, עד שהיא חזירה למלוך אופניו. כן? כמו שאתה, הוא שופך אותם לידיים שלו, וצבר את הכתורת על גבי גחלים לצד מערב. הוא ממתין שם עד שהתמלא הבית כולו, עשן.
טהור לב פסה ושב לאחוריו, פניו לקודש ואחוריו להיכל, עד שיצא מן הפורכת, הוא מתפלל בהיכל תפילה קצרה, למה? עכשיו הוא כבר הקטיר כתורת, זה עת רצון הכי גדול שיש, הכתורת, ולכן אפשר להתפלל כבר, כי אחר כך תהיה עוד תפילה, אבל עכשיו הוא מנצל את ההזדמנות, עוד תפילה הוא שם שם, וכך הייתה תפילתו של כהן גדול ביותו בהיכל, יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתהיה שנה זו הבאה עלינו ועל כל עמך ישראל בכל מקום שהם, אם שכונה, כוונה לא נגזר דברים טבעים, שתהיה גשומה, ואל תיכנס אל אפיך תפילת עוברי דרכים לעניין הגשם בלבד, בעת שהעולם צריך לו לגשם, ושלא יצטרכו עמך בית ישראל בפרנסה זה אל הזה, ולא לעם אחר, שנה שלא תפיל אישה את פרי ביטנה, ושיתנו עצי השדה את תנובתם, ולא יעדי עבד, הכוונה זה מלך המשיח, משולטן מבית יהודה. יצא, יצא מהקודש הקודשים מהאכל, ונטל דם הפר ממי שממרס בו. אותו אחד, שדם הפר, מה הוא עושה איתו? ממרס אותו. ונכנס למקום שנכנס, חוזר לקודש, כן, עכשיו, זה ההזעות הראשונות מתחילות להיות בתוך הקודש. חוזר לתוך קודש הקודשים, עדיין הוא בבגדי לבן. ועמד במקום שעמד, וטובל אצבעו על כל הזיה, ויזה ממנו שם באוויר, שבין בדי ארון, שלפני הכפורת, אחת למעלה, כמו שאמרתי לכם, את הזאת שלמעלה הוא עושה ככה. הקף כלפי מטה ועושה ככה, שם את האצבע ועושה ככה, אבל כל השבע אחר כך הקף כלפי מטה ועושה ככה, וטובל אצבעו על כל הזיה והזיה ממנו שם באוויר שבבין בדי ארון, הוא צריך להיות ממש טפח לפני, כמה סנטימטרים לפני הכפורת, אחת למעלה ושבע למטה, ולא היה מתכוון לעזות לא למעלה ולא למטה אלא כמצליף, כן? וכך היה מונה, אחת, אחת ואחת, כן? ככה הוא סופר, תשמע, תרית מה כתב אחת, הכהן הגדול היה סופר שוב את ההזעה של למעלה, על מנת שלא יתבלבל בספירה של שבע הזעות של למטה, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אחת וארבע, אחת וחמש, אחת ושש, אחת ושבע, אז זה שמונה הזעות ראשונות, יצא מקודש הקודשים, והניחו, כן, על כאן הזהב, את מי? את הדם של הפר, שם אותו, היה לו איזה כאן שם בהיכל, שם אותו שמה, כן? כצאתו הביאו לו שעיר חטאת, עכשיו הוא הולך לשעיר של החטאת, כן? ששחטו וקיבל דמו במזרק טהור, לפנים, כן? עכשיו הוא מביא אותו לפנים קודש הקודשים, זה כניסה שלישית, ייכנס לעזות מדמו כסדר שיזה מדם הפר, אחת למעלה ושבע למטה, ולא היה מתכוון לא לעזות ולא למעלה ולא למטה, אלא כמצלי, וככה היה מונה. עכשיו ממה הוא מונה? מאיזה דם? דם הסעיר, כן? עכשיו זה הזעה שנייה, וכך היה מונה אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש וכו וכו, יצא והניחו על כאן הזהב השני שהיה בהיכל. עכשיו, הזעת דם אפר, אפר, סליחה, הזעת דם הפר כנגד הפרות. אז עד עכשיו היה לי שתי הזעות של דם הפר, ודם הסעיר איפה? בין הבדים של הארון בפנים. עכשיו הולך לעזות איפה? על הפרוכת מבחוץ, שזה בהיכל. מאר ונטל דם הפר מעל כאן הזהב ועומד בין המזבח הזהב לבין הפרוכת וטובל אצבעו על כל הזיה והזיה ממנו לפני הפרוכת כנגד אוויר שבין בדי ארון מבחוץ אחת למעלה ושבע למטה. אתם רוצים לראות את זה בתמונה? לאיפה זה הולך? תלכו לא בסוף בסוף, יש לכם את כל התמונות, קודם כל תראו בדף 87, פתח דף 87 מיד, מהר, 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 אין לנו זמן, רבותיי, פתח דף 87, ראיתם? איך הכהן הגדול עומד? הקף שלו זה, הזה הראשונה, זה בין בדי ארון, ראיתם? מצד רגל ימין שלו יש את הכלי עם הגחלים והכתורת, והוא מזה. ראיתם דף 87? כן. יופי. עכשיו תעברו. אז תראו, תעשינו בדף 88, אתם רואים שתי צורות של ידיים. אחת שהקף כלפי מעלה, ואחת כלפי מטה. זה הזה הראשונה וזה השנייה. 89 שחת, כן? עכשיו בדף 90. פה עכשיו הוא מזה באיכל. זה על הפרוכת מבחוץ. ראיתם דף 90? יופי. עכשיו, 91 הוא לוקח את שתי הדמים. את דם הפר ודם הסעיר ומערבב אותם ביחד. אחרי שהזיתי פעמיים, גם מדם הסעיר לבד וגם מפר על הפר לבד, עכשיו אני מערבב את שתיהם ביחד. עכשיו אנחנו בקטע הזה. מאר ונטל דם הפר, מעל הכאן הזהב עומד בין המזבח, עכשיו אני בדף 141, חזרתי ל-141.
אני רק עושה לכם את זה מהר, אתם אחר כך מי שירצה את, את החוברת, ייקח אותה וילמד את זה טוב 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 אחר כך, בבית. ככה שהוא יהיה הכהן הגדול. היום הפסדת 2 מיליון דולר, ואני לא אומר את השם שלך ברדיו שלא ישמעו, אבל רק שתדע שהפסדת 2 מיליון, אני שומר על הכבוד שלך, לא אומר את השם שלך, רק שתדע. כן? לא משנה, תעזוב אותו, לא משנה. הוא בא מתי שהוא רוצה, איך שהוא רוצה, תעזוב אותו, לא נורא. מאר ונטל, בוא נמשיך. מאר ונטל דם הפר, מעל כאן הזהב עומד בין המזבח הזהב לפרוכת, וטובל אצבעו על כל הזיה. על כל הזיה והזיה ממנה לפני הפרוכת, כנגד אוויר שבין הפרים. אחת ואחת. עכשיו, אז זה הדם הסעיר כנגד הפרוכת, עכשיו הוא לוקח גם את דם הסעיר, נגד הפרוכת, ניחץ והניח דם הפר, ונטל דם הסעיר ועשה לדמו כאשר עשה לדם הפר. ויזה ממנו לפני הפרוכת, כנגד אוויר שבין הבדים, הכוונה על הפרוכת מאחורה, אבל זה מולה, מהצד השני יש את מה? את הקירובים עם הארון. עכשיו, 142, ערבו הדמים, סס ועירה דם הפר לתוך המזרק, שבו דם הסעיר, בכוונה למה? כי הדם של הפר הוא יותר חזק, הוא שופך אותו על דם הסעיר, ואחר כך חוזר לשפוך את שתיהם לכלי שהיה דם הפר, בשביל למרס ולמרק את שתיהם ביחד. סס ועירה דם הפר לתוך המזרק שבו דם הסעיר וחזר ונתן את המלא ברקן כדי שיתערבבו יפה יפה. הוא בא ועמד אצל מזבח הזהב, כן? עכשיו הוא עושה הזהות על מזבח הזהב עם שתיהם ביחד. 4 על קרנות המזבח ו7 על המזבח בעצמו אחרי שהוא מזיז את הגחלים. הוא בא ועמד אצל מזבח הזהב בין המזבח והמנורה. עכשיו בואו תראו איפה זה, נגיד לכם באיזה עמוד זה. תלכו לדף 92, אתה רואה פה שתי תמונות, 92 הוא עושה על 4 קרנות מזבח הזהב, שמצד שמאל שלו נמצא המנורה, מצד ימין המזבח, וזה הזהה על הקרנות 4 הזהות, ועל המזבח בלמעלה עוד 7 הזהות. סך הכל כמה הזהויות היו עד עכשיו? 43, סימנך, גם עבדך נזהר בהם, גם 43, כל הזהות, 6, בפנים של הפר, ועוד, סליחה, 8 של הפר, 8 של הסעיר, זה בהיכל קודש הקודשים. עוד 8 ו-8 של הפר והסעיר על הפרוכת, עוד 7 של הערבוב של שתיהם, ועוד 4 על הכ-4 קרנות של המזבח, סך הכל 43 הזהות. פסע ויצא, אני ב-142, פסע ויצא לצד דרום, חוץ לעולם, ושפך את השיריים על יסוד מערבי של מזבח החיצון. צעד הוא בא לו אצל סעיר המשתלח לזל, להתוודות עליו אשמת קהילה, ושמח, זה הוידוי השלישי יהיה. הוידוי השלישי הוא הכי גבוה, הוא בנשמה. זה נקרא נרן דנשמה. תראי, וידוי שלישי על ראש הסעיר. אנא השם, עוד הפעם, אתם רואים את העיניים עם הנקודות, ניקוד אחר לגמרי. חטאו, אבו, פשעו לפניך עמך ובית ישראל, כבר לא הכהנים וביתו, הוא מתוודע על מי? על עם ישראל. כי עכשיו הסעיר לוקח את מה? את כל הצרות, את כל החטאים, האבונות, השגגות, הכל הוא לוקח על המוח שלו. אנא השם, חטאו, אבו, פשעו לפניך עמך בית ישראל, אנא בהשם, כפרנה לחטאים ולאבונות ולפשעים, שחטאו, שעבו ופשעו. כל זה אתה חוזר, למה? אתה מחזיר את האורות שהסתלקו. לפניך עמך בית ישראל, כתוב בתורת משה, עבדיך כי ביום הזה יכפר עליכם, לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם. הנה, אתם רק מסתכלים על זה, הופכים דם, והכהנים והעם העומדים בעזרה, כשהיו שומעים את שם המפורש, יוצא מפי כהן גדול בקדושה וטהרה, היו קוראים ומשתחווים ונופלים על פניהם ואומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז הוא היה מתכוון לגמור את השם כנגד המבחים ואומר להם, תתארו, ואתה בבחם מרוי חמך, וסולח להדעת ישורון. פה, עם ישראל הפך להיות מה? בריאה חדשה. קרא לאחד מן הכהנים, זה כבר יודעים לפי העיניים שלו, אחד הכהנים, דווקא כהן, שהוא איש איתי, שהוא אותו שנה נגזר עליו למות. לוקחים אותו, והוא לוקח את הסעיר. כן? קרא לאחד מהכהנים, שידעו בו שהוא צריך למות באותה שנה. כן? הוא כבר מוכן מאתמול. הוא מסרו לו את הסעיר, להוליך אותו לארץ גזרה. זה 12 קילומטר. אתה חביבי, אמרת לך, יודע. איך? אל תשאל שאלות. יודע. רבי שמעון, יודע. או, ברוך הבא. מה, הלכת לנחם שם? השם ישמור אותך. אז אומר, אתה שומע? קרא לאחד הכהנים,
כן, המזומן, אתה שומע, אתה רוצה, תסתכל אחר כך, רבי שמעון, השם ישמרך, בפנים יש שם סימנים לפי העיניים שלו יודעים. הכהן הגדול היה בודק, יודע מי זה אותו הבן אדם. מהשמיים היו אומרים להם, אל תדאג. כן, קרא לאחד מהכהנים, והוא שמח. אתה יודע מה זה? אתה יודע איזה זכות יש לבן אדם שבזכותו מתכפר לכל עם ישראל? הרי חיילים במלחמה היו קופצים על רימון בשביל להציל. פה זה לא להציל קבוצה של 10 איש, פה זה להציל את כל עם ישראל. היו מלא אנשים שהיו מוכנים להתנדב בשביל הדבר הזה. רק היום אנחנו מדומיינים, מפחדים. אבל פעם אנשים היו ססים, הוא היה מחכה. על זה להרוויח במפעל הפיס. אתה מבין מה זה? זה להרוויח במפעל הפיס. לתאר את כל עם ישראל בזכותו. בסטיקר גם היה מתנדב, מה אתה חושב? טוב, קרא לאחד מן הכהנים, המזומן לו מאתמול, אתה שומע? הוא מסר לו לכל ארץ גזרה, למדבר שמם. למה עזר גזרה? כן? כי שם איך שהוא עוד לא נופל, זה כבר, כן? זה כבר, הוא הופך חתיכות חתיכות. הוא כשמגיע לצוק חולק לשון של זהורית. עכשיו שהוא מגיע לצוק, הוא לוקח שלון של זהורית שהיה לו על הקרניים ומחלק אותו. אחד למעלה, שומר, ואחד יורד איתו למטה. כן? ודוחף אותו לאחריו. והוא היה מתגלגל ויורד ולא היה מגיע לחצי הר עד שנעשה איברים איברים ואומר כך ימחו אבונות המחבט ישראל ודחיות היו מגדלים היו שזה 12 בשביל שכולם בבית המקדש כבר היו יודעים שלא יהיה מה שנקרא חוץ לתחום היה בדיוק 12 קילומטר כל קילומטר היה סוכה אחת היו מרימים דגלים שיודעים כבר בבית המקדש שכבר הוא הגיע לארץ גזרה כן? רץ, הוא בא לו עכשיו, אחרי ששלחו את הסעיר לעזאזל, עוד כמה, שתי דקות הרב אני מסיים, מכבוד הרב. רץ הכהן, הוא בא לו אל בית המטבחיים, הוא בא לו אצל הפר ואצל הסעיר. עכשיו הוא רק שחט אותם, אבל עדיין הוא עוד לא טיפל באמורים, מה צריך לעלות על המזבח, מה צריך לשרוף במקום אחר. הוא קרן והוציא את אמוריהם. הוא נתנם במגס, זה קערה, להקטירן על גבי המזבח, הוא בשרן, כלען במקלות, אבל הוא לא, את הבשר שלהם הוא לא חותך חתיכות חתיכות, הוא משאיר שידעו שזה מחתיכה אחת, אבל הוא לא מפריד אותם. הוא משלחן ביד אחרים להוציאן לבית השריפה. בית השריפה זה היום מה שאומרים, איפה שהיום אולי, לא יודע באיזה כיוון זה, לכיוון הר הזיתים או לכיוון מאה שערים. כן, שם היה בית השריפה מחוץ לירושלים. שב לעזרת אנשים, אחר שהגיע הסעיר למדבר, הוא מברך ברכת התורה שלפניה וקורא בתורת כהנים, פרשת החמות, ובאח בעשור, וגולל את ספר התורה ומניחו בחיקו, ואומר, יותר ממה שקראתי לפניכם, כתוב כאן. ובעשור שבחומש, הפקודים קורא על פה, ומברך עליהם שמונה ברכות, על התורה ועל עבודה, כן, כמו שיש לנו בתורה בתפילה. החלפת בגדי הלבן לזהב עכשיו. תיקן צעדיו לבית התבילה, וכדי שדיו ורגליו, עוד הפעם אתם רואים, כל פעם שהוא פושט בגדים, ולובב בגדים אחרים, אז קודם כל מה הוא עושה? נטילה, אחר כך טבילה. הביאו לו בגדי זהב, ולבש בקדש ידיו ורגליו, ועשה סעיר הנעשה בחוץ, כן? הוא עשה את הסעיר שבחוץ, שהוא ממוסף היום, ואחר כך מקריב את אלו ואת אל העם. ואחר כך מקטיר מורח התד ועושה מנחת שני האלים כמשפטן, ואחר כך היה עושה נסחי כל המוספים כמשפטן, ואחר כך מקריב תמיד שבין הארבעים ועשה אותו כלחתו, אחר כלותו מעשות כל אלה, עוד בא לו לבית התבילה, וכדי שדה ורגליו, הוא פשט בגדי זהב, וירד וטבל, ועליו נסתפק. הביאו לו בגדי לבן, ולבש וכדי שדה ורגליו, נכנס לבית קודש הקודשים, זה הכניסה האחרונה, להוציא את מה? את הכף של המחתה, עם הכתורת שהיו שם. כן? ועוד בא לו, אחר כך עוד הפעם פושט את הבגדים, כדי שדה ורגליו, פשט בגדי לבן, וירד וטבל, עלה נסתפק, והביאו לו עוד הפעם בגדי זהב. זה פעם חמישית. נכנס להיכל, להקטיר את הכתורת שבין הארבעים. אז הכתורת שהיה בבוקר, איפה הייתה? בקודש הקודשים, ליד ארון הברית, בין הבדי ארון. עכשיו הוא נכנס לתוך ההיכל, להקריב כתורת שבין הארבעים. יצא והקריב מנחת, התמיד הוא מותר המנחתים החוותיים והנסחים. בקיצור, גמר את כל זה. ובכן, כמו ששמעת תפילת כהן גדול, כמו כן, היא שמע מפינו. לכן פה אומר הרב דיסקין, זה כל אחד מאיתנו כמו כהן גדול. לכן כמה צריך להכין את עצמו לדבר הזה. אי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו. עכשיו נתכוון בתפילה הזאת, שתי שעה, שנה זו, שנה הבאה עלינו, ועל כל עמך בית ישראל, בכל מקום, שנת אורה, שנת ברכה, שנת גילה, שנת דיצה, שנת עוד והדר, שנת זמרה, שנת חדווה, שנת טובה וכו' וכו'. ואתה, השם אלוקנו, על רחמך הרבים אנחנו בטוחים,
ועל חסדיך אנחנו נשענים, ולסילתך אנחנו מקווים, כי אתה השם אל רחום וחנון, סוגרים את דתות ההיכל, ובכן, היה לעין מחמת כל עין, אבונותינו ואבות אבותינו יחבו וחריב, ואתה השם אלוקינו חבית מקדש ומבוטל עבודה, גלוי ודרך לפני שאין לנו לא אשם ולא אישים, לא בדים ולא בלולה, לא גורל ולא גחלש, גומרים את כל זה, השם אלוהינו ולאבותינו, נגמר סדר העבודה של יום הכיפורים, ונאמר כי ביום הזה יכפר לכם ותאר אתכם מכל חטאיכם לפני אדוני, תתארו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן.